יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש מאבד עולמו בשעה אחת. אדם יכול לקנות את כל העולם. תדעו, כל האנשים שנהיו עשירי עולם, ברגע אחד הם נהיו. היה איזה אקזיט אחד, של, יציאה אחת ששם הם הרוויחו. זה לא כל הזמן מרוויחים, לא כל יום פורים. יש פעם בשנה פורים. יש בחיים פעם בשנה או פעמיים, יש לאדם פעם, פעמיים בשנה הזדמנות להרוויח עולם. וכל אחד, אין בן אדם בעולם שיושב פה או יושב בכל מקום שלא היה לו כמה הזדמנויות בחיים. אבל כל אחד בקטנות הדעת, בלשון הרע, במחלוקת, איבד את העולם שלו. כמה אנשים מסתובבים שאיבדו להיות עשירי עולם, צדיקים, גדולים, חשובים, למצות את עצמם, והם פספסו את זה על מחלוקת, על טיפשות, על כעסים, על דברים ריקים, על כלום. אם אדם יוכל בשמיים להסתכל על מה הוא הפסיד, על שטויות, על דברים קטנים, אוי ואבוי, זה הגיהנום הגדול של האדם שיראה מה הפסיד משטויות ומתאוות קטנות שהיו לו בחיים. וכל בן אדם צריך לדעת שכן, אז הקדוש ברוך הוא, אם תתפלל, ייתן לך עוד הזדמנות. אבל אל תגיע להזדמנות ותאבד אותה עוד פעם. והרבה אנשים יש להם הרס עצמי, מגיעים עד הבאר ויורקים בבאר ולא מתכופפים. תדע לקחת את ההזדמנות עד הסוף ולהתמיד בהזדמנות עד הסוף. אחד הבעיות של אנשים מגיעים עד הדבר, מחזיקים אותו ועוזבים אותו. אחזתי ולא ארפן, או תחרוז את זה ואל תרפה מזה. אל תשחרר את זה. אחזתי ולא ארפן, או תחזיק דבר, תלמדו בחיים להחזיק דברים ולא לשחרר אותם. אחזתי ולא ארפן, או תחזיק את הדבר ואל תשחרר את הדבר מהיד שלך.